סינדרומים בזקנה, דוקטור יורם מערבי מדבר על ריבוי תרופות. ריבוי תרופות, בעיניי, אולי אחת הסוגיות הכי חשובות בעולם הזקנה. רוב הדברים שאנחנו מכירים כפוגעים באיכות החיים בזקנה, הם דברים שלא אנחנו אחראים להם. זה שאדם לוקה בדמנציה זה בגלל תהליכים ביולוגיים, פיזיולוגיים שונים. זה שאנשים נופלים זה בגלל שילוב של מחלות שלהם וכולי. לעומת זאת בתרופות, אנחנו, הרופאים, נותנים את התרופות. והתרופות האלה, אם הן ניתנות בצורה לא ראויה, הן מסוכנות, הן מהוות גורם תמותה בין הגבוהים ביותר בעולם באנשים זקנים. לכן חשוב מאוד להבין יותר לגביהם ולהתמקצע לגביהם. האתגר הוא שהרפואה סובלת מכמה בעיות. אחד, יש התמחות יתר ברפואה כיום. התמחות היתר גורמת לפיצול. כאשר חולה סובל מבעיה קרדיאלית, הוא הולך לרופא הקרדיולוג. כאשר הוא סובל מבעיה נוירולוגית, הוא הולך לנוירולוג. כאשר הוא סובל מבעיה בדרכי העיכול, הוא הולך לגסטרונטרולוג. וכל אחד ואחד מהמומחים יש לו את התרופות שלו. היכולת לתכלל את כל הטיפולים התרופתיים האלה היא קשה, היא מאתגרת, היא לא נלמדת מספיק, ואין הרבה גורמים שעוסקים בה, זה יותר הרופאים הגריאטרים. זה מאוד קשה מכיוון שאנשים הזקנים באמת סובלים לעתים מריבוי מחלות או ריבוי בעיות וצריכים הרבה תרופות. אבל זה קשה יותר גם מכיוון שמרבית הידע שלנו לגבי התרופות נגזר ממחקרים על אנשים צעירים ולא לגבי זקנים. ורק בשנים האחרונות התחלנו ללמוד יותר ויותר שהתרופות העיקריות עובדות אחרת באדם הזקן מאשר בצעיר ולכן אולי לא מתאימות ומיותרות. והקשר או האינטראקציה בין התרופות היא שונה באנשים הזקנים. חשוב מאוד להבין שככל שאנחנו מזדקנים, השפעת התרופות משתנה, המשמעות של טיפול מניעתי ארוך טווח משתנה בגלל תוחלת חיים מתקצרת, המשמעות של התרופות בגלל תפקוד שונה משתנה, ולכן הגישה לתרופות באדם הזקן היא שונה מהצעיר והיא מאתגרת הרבה יותר. אבל הגברת הידע שלנו הנחלת החינוך בגישה התרופתית משפרת את המצב שלנו ויש יותר ויותר אנשים זקנים שמקבלים ייעוץ ראוי וצמצום של טיפול תרופתי הן על ידי הרופאים שמטפלים בהם והן על ידי רוקחים קליניים שזמינים יותר ויותר בשנים האחרונות לסייע בידם